התנועה לחוט השלטון באמת מלווה ומסייעת לחושפי שחיתות כבר שנים רבות. אני אישית עוסקת בזה למעלה מ-15 שנה. ובאמת מוקירה את הוועדה על העיסוק בנושא החשוב הזה, וגם את מבקר המדינה. אבל אני חושבת שבכל אופן נוצר כשל בסיסי, שבסופו של דבר לחושף שחיתות אין כתובת אמיתית. מכיוון שלמרות העבודה הרבה שנעשית במשרד מבקר המדינה, אני הייתי מצפה שחושף שחיתות שמגיע למשרד מבקר המדינה יהיה מסוגל להגיע ללא ייצוג משפטי, בלי להוציא עשרות ומאות אלפי שקלים על ייצוג משפטי. הוא בא מול רשויות שבדרך כלל יש להם הרבה כוח והרבה עוצמה והרבה כסף להוציא על ההתנכלות כלפיהם. ובמבחן התוצאה חושף השחיתות לא מרגיש שכשהוא מגיע לנציבות, הוא בא למקום שבו הזכויות שלו בורות לו, הכללים בורים, ושהוא מקבל מענה. מה שקורה בהרבה מקרים שאנחנו מטפלים בהם, שדברים נעשים מעל הראש של החושף, שכללי המשחק משתנים, שהרבה פעמים המבקר מגדיר את הסמכויות שלו באופן מאוד מצומצם, או באמת הוצג פה שלמשל העניין הבסיסי, שבן אדם, מספיק שבן אדם, וזה גם כתוב בחוות של המבקר, מספיק שבן אדם מאמין שמשהו חשף זה שחיתות. אבל בפועל, אנשים נדחים על, בנימוק שהנושא הזה לא נראה כמו שחיתות, למרות שהנושא לא נחקר לעומק בשביל לבדוק האם באמת יש פה שחיתות או לא. או כל הנושא של הקשר הסיבתי, שהוא מורכב מאוד, כמו שאמרתם, לא הוכחה. אני חושבת שלמרות המורכבות שלו, יש משהו מאוד בהיר בלראות השתלשלות עניינים, ולהבין שבן אדם התנכלו לו אחרי שהוא חשף את השחיתות. ולמרות זאת, במקרים רבים אנחנו מוצאים שתמיכה בטענות של המעביד, של המתנכל, מלגורן ומן היקב, בשביל להוכיח שבן אדם, בשביל להדוף את הטענה של החושף שחיתות, וזה דברים שבסופו של דבר משאירים באמת את החושף ללא מענה. גברתי, מה את מציעה? אני מציעה קודם כל שמבקר המדינה ימקסם את השימוש בסמכויות שלו. איפה שהחוק מעניק לו שיקול דעת, הוא ייקח את השיקול דעת הזאת בשתי ידיים, וקודם כל ייתן לחושפי השחיתות בית שיהיה להם ברור שמגיעים, שאומרים להם, זה מה שהולך להיות, זה הנהלים, זה מה שאתם צריכים להראות לנו. הם לא צריכים להיות מלווים בייצוג משפטי ובכל הגופים שעושים מאמצים לעזור להם, שאנחנו שמחים לעזור להם, אבל התחושה היא קשה מול הגורמים האלה. אני גם מוכרחה לומר בקשר לאכיפה של הצווים, שזה כמו שאמרנו עקב האכילה, זה נכון, יש שתי בעיות. א', שכשהמבקר פונה ליועמ"ש, וגם אנחנו פנינו, 8 חודשים אנחנו פונים ליועץ המשפטי בקשר לעניין הזה של אכיפת הצו וראשון, ולא מקבלים שום מענה. זיכרון. אבל גם מעבר לפנייה ליועמ"ש, אני באמת חושבת שאם המבקר, כשהוא מקבל פנייה מהחושף שהצו הופר, היה פונה במכתב, כמו שהמבקר יודע לפנות לגוף הזה, ואומר לו, ראו, זו התראה, אתם מפירים צו, זה עבירה פלילית. אני חושבת שהגוף היה מרגיש, חושש, אם המבקר מסביר לגורם שהוא עובר עבירה פלילית, ושיש לזה משמעויות גם מערכתיות, אבל גם משמעות. אבל אני באמת, אני חייבת להקשות בנקודה הזאת. הוא נתן צו, אמירה קיימת. עכשיו הצו הזה מופר, אז הוא יכתוב לו עוד מכתב, והוא יודע שלמבקר אין עוד סמכות מעבר לדבר הזה, מלבד לפנות ליועץ המשפטי לממשלה, שככל הנראה זה פחות מעניין אותו. לא מקבל את הפרט. ואז מה? אני חושבת שהיום, לצערי, באמת היום הנורמה היא שהפרת צו זה בסדר גמור. בגלל שכשחושפים... וזה כי היועץ המשפטי לממשלה, זה לא מעניין אותו. היועץ, וכשחושפים פונים לנציבות, למבקר, ואומרים, הפרו את הצו, הפרו את הצו, אין, אני חושבת שאם פעם ראשונה שמפירים את הצו מקבלים מענה מאוד תקיף, אני חושבת ש... איזה סוג של מענה תקיף את רואה בין אורחת? קודם כל, אני אישית אם הייתי מקבלת מכתב מהמבקר שאני עוברת עברה פלילית, אני חושבת שהייתי קצת חוששת. בואי! אבל... בלי לפגוע בכבודו של המבקר חלילה,
מדובר באנשים שעוברים עבירות פליליות הרבה פעמים ומבצעים שחיתויות. אבל אני חושבת שאם אני... לעשרות מיליונים של שקלים. עם מכתב כזה... המכתב מהמבקר זה מה שיזיז? אני בתור מי שמסייע לחושף, הייתי יודעת מה לעשות עם המכתב הזה. אוקיי. הייתי הולכת איתו בעצמי למשטרה, הייתי הולכת... אפשר לקחת את המכתב הזה ולכת למשטרה ולהתמונן, ויש לזה משמעות למכתב. הייתי יודעת מה לעשות עם זה. לגמרי. אוקיי, טוב, תודה.